מחלת הלב הקורונרית היא גורם תחלואה ותמותה מוביל בעולם. היא נוצרת כתוצאה ממחלה במערכת העורקים הקורונריים, הגורמת לירידה בהספקת החמצן ללב ולפגיעה בתפקודו. עוד על כך ועל מחלות עורקי הלב בסרטון הבא. הלב הוא שריר שעובד כל הזמן, וכשריר הוא זקוק לחומרי מזון ולחמצן. לשם כך קיימת מערכת מיוחדת של כלי דם הנקראים עורקים קורונריים, או בעברית עורקים כליליים. הבעיה שגורמת למחלות הלב, כאמור, זו מחלה שנקראת מחלה תרשתית של העורקים. אבל ברגע שהיא פוגעת במערכת המיוחדת הזו של העורקים הקורונריים, נוצר מין טרשת, מין שקיעה של כולסטרול בדרך כלל, ושרידי תאים בדופן העורק. הטרשת הזאת הולכת וגורמת להצרות של העורק. הבעיה הגדולה שבין הטרשת לבין הזרימה של הדם בתוך העורק הזה, ישנו קרום דק, והקרום הזה מועד לפורענות. במצבים מסוימים, בדרך כלל בעליות של לחץ דם, מתח, התרגשות, תהליכי דלקת בדופן של העורק, הקרום הדק הזה נקרע. כתוצאה מכך נחשפת הטרשת לזרם הדם. נוצר קריש דם, וקריש הדם הזה חוסם את העורק לחלוטין. כשישנה חסימה מלאה של העורק, נוצר מצב שנקרא אוטם שריר לב בשפתנו, או בז'רגון העממי התקף לב. החולה שלקה באוטם שריר הלב מרגיש לחץ חזק מאוד בבית החזה. הרבה פעמים הלחץ הזה מקרין בצורה של כאבים ליד שמאל, אבל גם יכול להיות ליד ימין, ללסת, לגב, ובנוסף לזה הרבה פעמים תחושה של הזעה מוגברת, סחרחורת ואפילו אובדן הכרה. הבעיה הגדולה במצב הזה היא ששריר הלב, שהפעולה המכנית שלו נקבעת על ידי הפעילות החשמלית, מאבד את הקונטרול החשמלי, ובמקום להתכווץ באופן סינכרוני ומסודר, הוא מתחיל לפרפר. פירושו של הפרפור הזה, במקום שתהיה יציאה של דם מהלב לגוף, אין יציאה של דם, או נגרם דום לב. הפעולה המיידית צריכה להיות החייאה עם עיסוי בעיקר וגם הנשמה, כדי לשמר את התפקוד של המוח. הסיבה למחלה הזאת היא, אין לנו סיבה מובהקת אחת. אנחנו מבינים את הסיבות הללו, על סמך מחקרים גדולים על אוכלוסיות גדולות וסטטיסטיקה. לכן הצליחו על ידי המחקרים הללו לזהות מספר גורמים שקשורים באופן מובהק למחלה הטרשתית שהזכרתי. גורמים הללו אנחנו קוראים להם גורמי סיכון. גורמי הסיכון אנחנו בגדול מחלקים לשניים. אלה שניתן לשנות אותם ולשלוט בהם, ואלה שלא ניתן. מבין אלה שלא ניתן לשלוט, מדובר בגיל גבוה. ככל שהגיל גבוה יותר, המחלה יותר שכיחה. מדובר במין, כלומר, גברים חשופים לכך יותר. נשים בגיל הפריון מאוד נדיר לראות בהם את המחלה הזאת. קרוב לוודאי שהאסטרוגן, שזה הורמון המין הנשי, שומר עליהם. וגורם שלישי זה נטייה משפחתית, כלומר תורשה. גורמים שאנחנו כן יכולים לטפל, כולסטרול גבוה, יתר לחץ דם, סוכרת, עישון, השמנה וחוסר פעילות גופנית. כדי למנוע את המחלה הטרשתית של העורקים הקורונריים ולמנוע סיבוכים של התקף לב, כמו שתיארתי, מן הראוי להפסיק לעשן, להוריד את לחץ הדם הגבוה, לשלוט בסוכרת במידה והיא קיימת, להקפיד על פעילות גופנית נכונה ולשמור על משקל גוף נכון.